זה ממש היה בשיא תקופת המבחנים שהתחילו ליפול טילים בעצם על כל ערי ישראל. אני הייתי עם חברים בספרייה, בספרייה ציבורית בתל אביב, ששמענו אזעקה. תוך שעה אתה כבר שם את המדים בחזרה, אתה מוציא את המדים הישנים מהארון ומוצא את עצמך בדרך ברכבת, חושב על איך אתה עוזב את כל החיים שלך, כל מה שאתה מכיר, כל החברים, ומעכשיו אתה כבר לא סטודנט, אתה קצין, ויש מלחמה, וזהו. כאן קודקוד, אנו יוצאים למבצע התקיעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. העם בגבכם, בחזית לכם מחבלי החמאס והג'יהאד. סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף. אחרי 3 ימים בלי שינה שרק עברנו על כל הסכנות של להיכנס לעזה, ואנחנו יושבים על הנגמ"ש וכולם בשקט וכולם מנסים לא להירדם, ואז אתה מקבל את הפקודה קדימה להיכנס. במהלך כל הנסיעה הזאת אתה יושב בתוך טנק, אתה לא רואה שום דבר ממה שקורה בחוץ, רק הנהג עם הראש בחוץ בעצם כדי לא לסכן אף אחד, ואתה רק מקשיב לקשר ושולח פקודות. מבחוץ פיצוצים ויריות, ואני לא מחשיב את עצמי דתי, אבל יוצא לך שמע ישראל יוצא לך שמע ישראל בלי שאתה מרגיש בכלל. ברגע שנפתחת הדלת של הטנק, פיצוצים וצעקות, ובעיקר אתה אין לך מושג מה הולך לקרות בשנייה הבאה. לרוץ בין מבנים ופשוט להיכנס לתוך עולם שהוא כל כך שונה מהעולם שאתה מכיר. במהלך המבצע אני זיהיתי איזה שהם פנים מוכרות, שזה היה חבר שלי מהימים שהייתי עוד בצבא, שהוא היום הוא מפקד פלוגה. מאוד נהניתי לדעת שהוא שם איתי, ויש לי פה מישהו שהוא באמת גם חבר. היינו נפגשים בכל ערב לפני שנכנסים למשימה, וזה היה כל כך חשוב, כי בעצם זה הקשרים היחידים שעוזרים לך להרגיש נורמלי. הוא סיפר לי שהמסיבת רווקים שלו נדחתה בחודש בגלל המבצע, והוא מתחתן כבר עוד שבועיים. אני זוכר שהמפקד שלנו אמר שהוכרזה הפסקת אש, וזה היה ממש הסכם שהולך להיכנס לתוקף, והמשימה היחידה שלנו נשארה להיכנס לאיזשהו אזור ולסרוק למנהרות. בניה עלה בקשר והכריז שהוא מזהה פעילות חשודה. כעבור כמה דקות התחלנו לשמוע יריות מכל עבר, צעקות איומות בקשר ומצב כאוטי שאתה אפילו לא מצליח להבין באמת מה קורה. לבסוף שלחנו שם את הרופאים, ושהם חזרו הם אמרו לנו שלא היה את מי להציל יותר, ובניה נהרג במקום. אני זוכר שבתוך כל הסצנת אקשן המטורפת הזאת, של פיצוצים וכדורים, אני הבנתי בעצם ששום דבר לא הולך להיות, שום דבר לא יישאר כמו שהוא היה. זה לא היה הגיוני מבחינתי שאני מדבר עם חבר שלי בלילה לפני, ועכשיו השעה 9 בבוקר, והוא כבר לא איתנו. הקיץ הזה היה אמור להיראות לגמרי אחרת. הכרתי את חברה שלי לפני 1.5 שנה פה בטיול שהיא עשתה בישראל. בילינו שנה של long distance relationship, רק בציפייה להתאחד פה בארץ ושהיא תוכל לעשות עלייה. איך אתה מסביר לה שאתה עולה על מדים, ואתה לוקח נשק, ואתה הולך עכשיו למלחמה, ובסך הכל הבטחתי לה פה שנהנה ביחד. אני מרגיש שמח שאני לא צריך להתמודד עם זה לבד, והאוניברסיטה כאן בשביל לעזור לי, גם מבחינה לימודית וגם מבחינה כלכלית. מאוד שמחתי לגלות שהתמיכה והאהדה של כל היהודים בארץ ובעולם לא נגמרה ברגע שהמבצע נגמר. המלחמה שלי עכשיו ממשיכה פה באוניברסיטה, ולא הייתי יכול לעשות את זה. אילולא האוניברסיטה וכל התומכים שלה היו מלווים אותי, וימשיכו ללוות אותי בעצם עד סוף התואר.